Yes, look. Retaliation. I called a meeting of the G7 today. We're working on a joint statement all of us agree on, from Japan to France to Germany to et cetera. And what we're doing in that regard is we're making it clear that there are things that have to be done. And it's obviously Iran has gone way out of, it's way off court. We're going to put together a joint statement. Hasn't been done yet. It'll be done before too long, probably by the time we land. And there's going to be some sanctions imposed on Iran. Sir. We'll be discussing with the Israelis what they're going to do, but they have, all seven of us agree that they have a right to respond, but they should respond in proportion. Sir, can I ask you? Well, we've been talking to Bibi's people the whole time, and that's not necessarily to talk to Bibi. I'll probably be talking to him relatively soon, I guess. The war in the Middle East is now inevitable. Thanks, everybody. איראן שיגרה אתמול כ-200 טילים לעבר מדינת ישראל. איראן תקפה מרחבים אזרחיים וסיכנה חיי אזרחים רבים. הודות להתנהגות אזרחית נכונה ולהגנה מאוד איכותית, הנזק קטן יחסית. אנחנו נגיב. אנחנו יודעים לאתר מטרות חשובות. אנחנו יודעים גם לפגוע בצורה מדויקת ועוצמתית. יש לנו יכולות להגיע ולתקוף בכל נקודה ונקודה במזרח התיכון. ומי מהאויבים שלנו שלא הבין זאת עד עכשיו, יבין זאת בקרוב. ערב החג, צה"ל נלחם ותוקף בכל הזירות. חיילי צה"ל יציינו את החג בעזה, בלבנון, ביהודה ושומרון ובכל הגבולות, בכוחות מתוגברים ובכוננות שיא. אנחנו נלחמים ויודעים שהחג הזה לא שלם בלי החטופים. אנחנו מחויבים להמשיך ולעשות הכל בכדי להחזיר אותם. אמניית המנטגה, אמניית המים המוסלמון הוס, ומה בהיץ' וש בדומבל ג'נג וחוניזי ניסים, אז מורי כבנדה ואמבון רייס שומהור אנטחאב שודם, דר תמם סוהבת ה... تلاشم بر این بوده که بگیم ما به دنبال صلحیم، ما به دنبال آرامشیم. هیچ کشوری، هیچ منطقه‌ای با جنگ نمیتونه به توسعه برسه. ما به دنبال جنگ نیستیم. این اسرائیله که ما رو وادار میکنه که عکس العمل نشون بدیم. و ما مجبور به پاسخ شدیم. و اگر بخواهد طور دیگه ای عمل کند، پاسخی محکمتر خواهیم داد. و این چیزی است که جمهوری اسلامی بهش پایبند است. شكرا شكرا